הצטרפתי עכשיו לתוכנית של רמי לוי מובייל בשקל. איך זה עובד? אתה תגיד לי. זה אפשרי? אם זה אפשרי? תראה, לכל החיים זה לא אפשרי. שברת את השוק. הכוונה שלי זה לא לשבור את השוק. הכוונה שלי זה בכל מה שאני עושה זה איך להטיב עם הצרכן. אני שעושה עסק, אין לי מטרה לבוא ולעשות כדי לשבור את השוק. מה שאני עושה באופן אוטומטי, שאני מטיב עם הצרכן, אז, ואני מוזיל לו, ואני נותן לו במחירים שבסופו של דבר הוא יוכל ליהנות מהם, וגם בסוף, אנחנו, תראה, כל העסק שנעשה, זה צריך להיות win-win. גם הצרכן, הוא צריך ליהנות וצריכים לדאוג לו שהוא יקבל את האיכות, מחיר ושירות טוב ביותר. אבל מצד שני, גם בעל העסק צריך להרוויח. בעל העסק רק מה, לא צריך להיות חזירי. צריך לדאוג שאותו לקוח וצרכן שהוא משרת אותו, שישרת אותו בנאמנות. ובוא נגיד כזה דבר, לטווח ארוך אי אפשר בשקל.